אתם מרגישים תחושה כזו של ניתוק וחוף, תחושה מוזרה שקשה להסביר במילים, ואתם לא מבינים למה בכלל זה קורה לכם, ממה זה נגרם, למה זה נשאר. זו תחושה כזאת ממש שנשארת, שאתם ממש מרגישים מנותקים מהמציאות או מנותקים מעצמכם, והכל נראה לכם זר ומוזר, ואתם לא מבינים מה גורם לזה. בסרטון הזה אני רוצה לדבר על הגורם שגורם לתחושה הזאת של הניתוק, שנשארת, ולא מגיעה באיזשהו התקף שאנחנו מרגישים את זה כמה שעות או יום ונעלם, אלא תחושה שפשוט נשארת כל הזמן. אז בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי, אני בר הדדי ואני עוזרת לאנשים עם חרדה, דיכאון, דה-פרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר וככה לענות על השאלה מה הגורם לניתוק. הרבה פעמים אנשים שולחים לי שאלות או הודעות ואומרים לי אני חווה ניתוק, מה לעשות? ואז אני אומרת צריך למצוא את הגורם ולטפל בו. אז היום בסרטון הזה אנחנו באמת נדבר על הגורם. מה זאת אומרת צריך למצוא את הגורם ומה יכול להיות הגורם? אז תחושה של ניתוק שהיא מגיעה בהתקף, יש לה תמיד איזשהו גורם מסוים, זה יכול להיות אולי חומרים משני תודעה שלקחנו, זה יכול להיות אולי הצטברות של כמה דברים שפשוט גרמו להצפה, אם זה מחסור בשינה, ביחד עם מחסור במזון, אם זה שילוב של כל מיני חומרים לריכוז, כמו לדוגמה רטלין ואטנט, כשאנחנו לא אוכלים ולא ישנים מספיק ולוקחים את זה, ככה גם השילוב של כל זה. זה יכול להיות שילוב של זה עם תקופה מאוד לחוצה, זה יכול להיות עם איזשהו עניין מאוד מאוד רגשי ככה שיושב מתחת לפני השטח, יכול להיות הרבה דברים שגורמים להתקף הראשון, לתחושה הראשונית של הניתוק הזה שמגיע בבום, ואנחנו לא מבינים למה זה קורה, למה זה נגרם ומה לעשות. הבעיה הגדולה בדרך כלל זה פשוט אחרי זה, שזה נמשך ביום למחרת או יום אחרי, או שזה נעלם לכמה ימים ופתאום זה מתחיל וזה נמשך ימים, שבועות ולפעמים אפילו חודשים או שנים. לפעמים אנשים נמצאים בתוך התחושה הזאת של הניתוק. למה בכלל זה נגרם? אז קודם כל יש לזה גורם, ועד שלא נטפל בגורם זה לא ייעלם. ולכן יש אנשים שחווים את זה ימים, שבועות, חודשים ואפילו שנים, ויכולים אפילו ללכת להמון טיפולים וזה לא יעזור להם, מכיוון שהטיפולים האלה לא מטפלים בגורם. וכל עוד הגורם לא טופל, הניתוק לא ייעלם. ברגע שהגורם טופל, אז הניתוק ייעלם ותוכלו לחזור באמת לחיים שלכם. אז בסרטונים אחרים כמובן הסברתי למה בכלל הניתוק הזה נגרם, באיזה חלק במוח, מה קורה פיזיולוגית. בסרטון הזה אני רוצה לדבר באמת על הגורם שגורם למוח לפעול בצורה הזאת ולכל המצב הפיזיולוגי הזה. אז קודם כל, הגורם הוא תמיד יהיה סכנה, פרשנות לסכנה. מה זאת אומרת? הניתוק מגיע מהמנגנון ההישרדותי במוח. המנגנון ההישרדותי במוח נכנס לפעולה ברגע שהוא מפרש שאנחנו עלולים להיות בסכנת חיים. הוא מבין שאנחנו כרגע עלולים להיות בסכנת חיים, ולכן הוא מפעיל את המנגנון הזה על מנת להציל לנו את החיים. מכיוון שבפועל במציאות אנחנו לא נמצאים בסכנת חיים, הדיסוננס הזה גורם לתחושה של ניתוק או לתחושה של חרדה. אנחנו צריכים להבין מה אנחנו מפרשים כמסוכן, כיוון שבמציאות באמת לא מסוכן. אז מה אנחנו מפרשים כמסוכן, שעלול לסכן לנו את החיים, ואת זה לפתור נקודתית, וזה בדיוק הגורם. עכשיו, מה זאת אומרת? הגורם הוא יכול להיות משהו שאנחנו חוששים שאולי קורה לנו, או אולי יקרה לנו, והדבר הזה בפרשנות שלנו הוא שווה ערך למוות. לדוגמה, הרבה אנשים, אחרי שהם חווים פעם ראשונה את התחושה הזאת של הניתוק, מאוד מפחדים שהם משתגעים או שהם ישתגעו. ומבחינתם בפרשנות, אם אני אשתגע, ישפזו אותי בבית חולים פסיכיאטרי לחולי נפש, ויקשרו אותי, ואני אשאר שם כל החיים, וזהו, כל החיים שלי ירסו, אני לא אוכל ללמוד, ולא תהיה לי עבודה, ואני לא אתחתן, ולא יהיו ילדים, אני לא אוכל להגשים את החלומות שלי, וזהו, ירסו לי החיים. כל הדבר הזה הוא שווה ערך למוות. אז בעצם אני מפחד שאני משתגע או אשתגע, מכיוון שאם זה יקרה, אז מה שיקרה לי, התוצאה תהיה כמו מוות. ולכן המוח שלנו, החלק ההישרדותי, שומע את זה, אומר, סכנת חיים? אוי ואבוי, הנה נכנס לפעולה, ואז בעצם הוא מפעיל את המנגנון. בגלל זה הרבה פעמים אני אומרת שככה, רוב האנשים נמצאים בתוך לופ של המחשבות. הם מפחדים שהם ישתגעו. ואז מה קורה? המוח מבין שיש פה מנגנון הישרדותי, יש פה סכנה, הוא מפעיל את המנגנון ההישרדותי, ואז אנחנו מרגישים תחושה של ניתוק,
והתחושה הזאת של הניתוק, אנחנו אומרים, אמא, הנה אני משתגע, כי התחושה הזאת של הניתוק, אני בטוח משוגע. ואז, אם אני משוגע, אז זה שווה ערך למוות, נכון? המוח ההישרדותי שומע את זה, אומר, אוי ואבוי, סכנה. ומשאיר אותנו בניתוק, מעצים את הניתוק. זאת אומרת, ככה אנחנו נשארים בתוך הלופ הזה, שעל בסיס התסמינים של הניתוק, אנחנו בטוחים שקורה לנו משהו מאוד מאוד רע, והדבר הזה מוביל אותנו, ככה עוד פעם להרגיש את הניתוק, שזה נותן לנו עוד פעם סיבה להיות בטוחים שקורה לנו משהו מאוד מאוד רע, וככה בעצם אנחנו תקועים בתוך איזשהו לופ. צריך לעזור לעצמנו לצאת מהלופ הזה. תראו, התשובה הכי קצרה זה באמת לבוא ולהגיד, פשוט תפסיק לחשוב על זה, אבל יחד עם זאת, קשה לעשות את זה, כמו באדם שנמצא בלחץ או בחרדה, אנחנו אומרים לו תירגע, זה לא עובד, אוקיי? הוא מבין שהוא צריך להירגע, זה לא עוזר להגיד לו להירגע. לכן יש כל מיני כלים וטכניקות שאנחנו יכולים ליישם כדי לעזור למוח שלנו באמת לצאת מהלופ הזה, לשבור את הלופ הזה ולהתאזן. אז הגורם לניתוק הוא יהיה משהו שמבחינתנו בתפיסה שלנו הוא מסוכן. ולכן בתהליך, בשיחה, בדרך כלל מה שאנחנו עושים זה לשאול הרבה שאלות כדי להבין מה אנחנו מפרשים כמסוכן. מה הבן אדם שחווה ניתוק מתמשך מפרש כמסוכן שהולך לתקוף אותו בכל רגע, יכול לתקוף אותו בכל רגע או שכרגע תוקף אותו. זאת אומרת, מה הסכנה הזאת שהוא מפרש אותה, להבין מה בדיוק מסוכן שם, צריך גם לחפור מתחת לזה. כדי להבין למה זה מפחיד, מה מפחיד שם, לחפור מתחת לזה ולהוציא את זה מהשורש, ושם השורש, זה הגורם. זו יכולה להיות מחשבה טורדנית שחוזרת על עצמה שוב ושוב ושוב במוח שלנו, וזה יכול להיות איזושהי מחשבה דווקא מודחקת, שצריך ככה לשאול הרבה שאלות ולעשות עבודה על מנת להוציא אותה. אבל צריך קודם כל לראות באמת את כל התמונה הגדולה ואת הפרטים בפנים, ואז יהיה הרבה יותר קל למצוא את הגורם, למצוא מה המחשבה הזאת שכל כך מסוכנת, שאני מאמין שאם הדבר הזה קורה זה ממש יהרוס לי ויגמור לי את החיים, ואני ממש חושש שהדבר הזה עלול לקרות לי. אני לא מרגיש מוגן, אני לא מרגיש בטוח, כי אני חושש ממש שהדבר הזה קורה לי או יכול לקרות לי. ברגע שאנחנו מוצאים את הגורם, אז אנחנו צריכים לטפל בו נקודתית, להוציא ממנו את הסכנה, לפתור את זה נקודתית, בעצם להתייחס לגורם הזה, ולהוציא ממנו את הסכנה, להתייחס לזה. ברגע שאנחנו נבין שהדבר הזה כבר לא יכול לפגוע בנו, והוא לא מסוכן לנו, והכל בסדר, אז המנגנון ההישרדותי יבין שאין יותר צורך בו, והוא ייסגר. יש כל מיני דרכים ושיטות לעשות את זה כדי להוציא משם את הסכנה. כמובן שכל מקרה לגופו, צריך קודם כל להבין מה הסכנה עצמה, מה הגורם, ואז בהתאם לבנות לו תוכנית טיפול ולהתייחס אליו נקודתית. אני מקווה שהסרטון הזה ענה לכם על השאלה, וככה יוכל לעזור לכם להבין יותר לגבי הניתוק מה גורם לזה. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק ותשאירו תגובה כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו להירשם כמנוי, ואני אפגש בסרטון הבא. ביי!